בתורה, המצווה הרביעית במניין התרי"ג מצוות, והמצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה כעם. החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. התורה מגלה מצוות הקידוש החודש, שהלבנה נעלמה ונולדה מחדש. לכן קוראים לזה מולד הלבנה. זה המצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה כעם. יסוד גדול אנחנו לומדים במצווה הזאת. ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, הן בכלליות עם ישראל והן בפרטיות, הקדוש ברוך הוא מחדש את נשמות ישראל כל פעם מחדש. פירוש הדבר שגם אם עובר עלינו זמנים של כבדות הלב, של חולשה, של עייפות, שאנחנו מרגישים שאין לנו כוח לעשות שום דבר, אבל נדע, יגיע הרגע שהקדוש ברוך הוא יחדש אותנו. פתאום יאיר לנו אור חדש, פתאום יעלה אותנו מתוך ההסתרות, מתוך החשיכות שבה אנחנו נמצאים. מה אנחנו צריכים לעשות? לחכות בסבלנות. כמובן שמה שאנחנו יכולים בינתיים להיות בבחינת סור מרע ועשה טוב, אנחנו תופסים את זה, אוחזים בזה. אבל אם אנחנו מרגישים חשיכה והסתרה, לחכות לראש חודש ניסן. מה זה ראש חודש ניסן? התורה מגלה לנו, זה השורש והיסוד של כל ההתחדשויות. הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב אותנו. ואפילו שיעבור עלינו מה שעובר עלינו, אם אנחנו ממתינים בסבלנות, פתאום הכל מתהפך לטובה. פתאום הקדוש ברוך הוא מחדש לנו את כל החיות, את כל החיים, הכל מתהפך להיות אור גדול. אמרנו שיש רמז בדבר. היסוד של ההתחדשות נאמר על ראש חודש ניסן. זה מה שהתורה כותבת, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה הולך על ראש חודש ניסן. כל יסוד ההתחדשות גילה רבנו הקדוש. בנחמן מברסלב גילה את היסוד של ההתחדשות. משמיים סובבו סיבות, שכמובן שזה בסוד נורא לילה על בני אדם, בסוד התורה הנעלמת. רבנו נולד בראש חודש ניסן. לגלות לנו שהוא מגלה ומאיר בתוך נשמות ישראל את כל יסוד ההתחדשות.